רבי שמעון אבי עתה לדבריה, ואבי אמר רבי אבא, אמר רבי שמעון רבי אבא נזיל, דענן חמינן דברנש חד אם תאשת לגבן ומילין חדתי בפומי, ואינון מילין דאורייתא. רבי שמעון היה בא לעיר טבריה, היה איתו רבי אבא. אמר רבי שמעון לרבי אבא, בוא נלך, כי אני רואה, אנחנו רואים שאדם אחד יגיע עכשיו אלינו, וככה הוא אמר לו, ויהיו לו דברים חדשים בפה שלו. מה זה דברים חדשים? מה, חדשות? לא, דברי תורה. יהיו לו דברי תורה מיוחדים. אמר רבי אבא, כבר יודע אני, שבכל מקום שאדוני הולך, אמר לו רבי אבא, אני יודע, אתה רבי שמעון, כל מקום שאתה הולך, הקדוש ברוך הוא שולח מלאכים עפים בכנפיים, להשתעשע עמהם, ככה הקדוש ברוך הוא שולח לך. בעוד שהיו הולכים, נשא רבי שמעון את עיניו, אומרים את הראש, ואז הוא רואה, איש שהיה הולך ורץ. ישבו רבי שמעון ורבי אלעזר, וחיכו לו. כשהגיע אליהם, אמר לו רבי שמעון, מי אתה? למה אתה רץ? מי אתה? מאיפה באת? אמר לו, יהודי אני, ומהעיר קפוטקיה באתי, ואני הולך אל בית שכונתו של רבי שמעון בר יוחאי. למה? כי החברים נמנו וביארו דברים ידועים, ושלחוני אליו, הם עשו איזה חידוש בתורה, דיברו דברי תורה, והם רצו לראות אם הדברים האלה באמת הם טובים ונכונים, אז שלחו לי לראות אם רבי שמעון יסכים עם מה שהם אומרים, עם מה שהם אמרו ולימדו, הדבר הזה נכון. אמר לו רבי שמעון, שב בני, בוא תגיד, מה אתה רוצה להגיד? אמור בני. אמר לו, אתה הוא בן יוחאי? אמר לו, אני בן יוחאי. ואז שאל אותו כמה שאלות, קם רבי שמעון והלכו. ואותו אדם הלך איתם עד דבריה. בעוד שהיו הולכים, אמר רבי שמעון, דברי תורה, ואחרי הדברי תורה, הוא אמר, באו רבי אבא ואותו היהודי, ונשקו את הידיים של רבי שמעון. אמר רבי אבא, עד היום לא הבנתי דבר זה. ורק עכשיו עמדתי על בוריו. עד היום, הסביר להם רבי שמעון איזה דבר בדבר תורה, ואומר רבי אבא, עד היום לא הבנתי את המאמר הזה, לא הבנתי אותו כמו שצריך לעומקו. היום שרבי שמעון ככה בא והסביר ואמר, סוף סוף הבנתי אותו, נשק לו את היד ואמר, אשרי חלקי שזכיתי לשמוע אותו. אשרי ואשרי חלקי שזכיתי לשמוע אותו, עוד ממה? מפי קודשו של רבי שמעון בר יוחאי. יהי רצון שזכות רשב"י הקדוש תגן בעדנו, ובעד כל ישראל אחרים.